בעזרת השם יתברך, אנחנו הספרדים מתחילים לומר סליחות. אשכנזים מזמנים לבוא גם אלינו, להתפלל איתנו. הם נוהגים מספר ימים לפני ראש שנה. אנחנו נוהגים כבר ממחר בערב, מתחילת אלול, לא ראש חודש, אלא מתחילים ממחר בערב. המקור שלנו זה רבי יצחק אבן גיאת, וגם כן מרבי גאון, לפני קרוב לאלף שנים. שם כתוב, יש גמרא, מסכת יומא, בדף ד', והוא מביא את הגמרא הזו, ועל סמך הגמרא הוא כותב שזה המנהג שלנו. ראיתי מקצת מקומות שנוהגים, שקמים באשמורת, מראש חודש אלול ועד יום הכיפורים, לומר סליחות. שהרי משה רבנו עלה למרום בראש חודש אלול. בהתחלה הוא עלה למרום בו' סיוון, יש אומרים בז' סיוון, בגמרא ימה ד' יש בזה מחלוקת, מתי עלה למרום? ו' סיוון, ז' סיוון, הוא ירד בי' ז' בתמוז. אז קרה מה שקרה, האיש משה בושש מלרדת, יצר הרע הראה להם את מיטתו של משה רבנו פורחת באוויר, חשבו שכבר משה רבנו נפטר, ולכן הלכו ועשו את העגל מסכה. משה רבנו ירד מהר סיני בי"ז בתמוז, ראה את העגל מסכה, שבר את הלוחות, כפי שידוע. עלה שוב פעם למרום, בענן, עלה בי"ח בתמוז, וירד כדי לפייס לקדוש ברוך הוא, וירד בכ"ט באב. שוב פעם הוא עלה להביא את הלוחות השניים ביום א' באלול וירד ביום י' בתשרי. בני ישראל פחדו שיקרה להם מה שקרה להם בהתחלה, שטעו בחשבון וראו שמשה רבנו לא הגיע. מה עשו? קבעו יום לפני כן תענית. כל עם ישראל, היה שם מיליונים בעם ישראל, כולם מתענים ביום ערב יום הכיפורים. ביום הכיפורים כולם עלו, הלכו לכיוון הר סיני, הלכו מאות אלפים, מיליונים, הלכו להר סיני, ואז משה רבנו ירד בענן, משה רבנו ירד בענן, הם בכו שברוך השם שרואים את משה רבנו ולא טעו כמו שפעם שעברה טעו, והוא בכה לקראתם שברוך השם שהם עמדו בניסיון. ואז הקדוש ברוך הוא אמר, אתם בוכים, עם ישראל בוכה, אני נשבע שיהיה לכם היום הזה תמיד לדורות יום בכייה וסליחה וכפרה. תסלחו על כל העוונות שלכם וסלח לכם על כל העוונות שלכם. סלחתי כדבריך. מתי זה היה? ביום י' בתשרי, שאז משה רבנו חזר. נמצא שבאלף אלול התחילו ימי הרחמים. הקדוש ברוך הוא כבר מתפייס, אמר, אחר כך אמר סלחתי כדבריך. לכן אלו ימי רחמים. ימי רחמים אנחנו נוהגים לומר את הסליחות מ-א' באלול. כלומר, מוצאי א' באלול, מחר בלילה, הולכים לומר את הסליחות. או מחר בלילה, או יום שני בבוקר באשמורת, אבל מאז אומרים את הסליחות כל החודש. זה המקור שלנו. התוספות, בבא קמא, בדף פ"ב עמוד א', מביאים את הדבר הזה, מרחיבים את זה יותר, העניין של משה רבנו. זאת אומרת, העניין שלנו, זה מנהג סדדו בערי קודש, מנהג שלנו. זה לא סתם איזה מנהג, זה מנהג חשוב. לכן צריך להשתדל כל אחד ואחד להיות שותף עם הציבור ולומר סליחות.